שושי, כן הלו שושי, מי היה מאמין שעבר כבר מחצית? כן כן הלו שושי, כן הלו שושי, ועבר כמעט בלי להניד אף אף ידע שושי, הנערה שושי הפכה לאמא משלושה ילדים, כן, שהביאו לה הרבה אהבה, גם הרבה נכדים. הלו, כן הלו שושי, בנות עוד לברכם לבית אבות, ואז את בטוח שושי שלא תאחרי שושי לחזרות ולהופעות של השקמים. נשיר ביחד הבן יקיר לי אפרים עם כל חברי מקהלת השקמים. שושי, כן הלו שושי, מה נותר עוד לברכך לבאות? כן כן אלו שושי, כן אלו שושי, להתכונן ולהירשם לבית אבות. ואת בטוח שושי שלא תאחרי שושי לחזרות ולהופעות של השקמים. כן, נשיר ביחד הבן יקיר לי אפרים עם כל חברי מקהלת השקמים. שייפנה. הלו, מה זה? עם הבוי שלי. בואי, רגע מהבלונים. בואי שבי לידה. רגע, שושי שבי. כן, לא, הם קטנים משתבוא בשעות כאלה. ולי? התכנסנו הערב לחגוג מסיבה, משפחה וחברים מהמקהלה. שוש כרמל היום חוגגת יום הולדת בת 60, וכולם כאן שמחים וגם קצת נרגשים. זה הזמן שלך לפרוח, ממש
גיל 60 הוא גיל מדהים, באמצע החיים, שתגיד לי ויתורים עד 120, להביט אל העלים, להיאכל ללא אגרות, לאהוב, לנשום, לחיות וגם קצת לבלות. מזל טוב שושי, נאחל לך חברים ומשפחה, לבריאות טובה תזכי וגם לנחת ושמחה. הנה חדש שם בפתח, את נראית כמו צעירה, את החיים את מוכנה לכבוש בשערה. שוש מורה בבית הספר, אצל הארון בקייטנה, גם הצוות גם כל ילד אוהבים אותה, בת מסורה וגם סבינה, אחות ודודה נדירה, גם בדודה ובזות וגם חברה, ולמרות שהיא התחילה לשמור על התזונה, לא מוותרים על הכבדים, על רק בעוגות גבינה. מזל טוב שושי, חברים ומשפחה, לבריאות טובה תזכי וגם לנחת ושמחה. מיוחד שם בפתח, את נראית כמו צעירה, את החיים את מוכנה לכבוש בשערה. עברו בדיוק 50 שנה מאז שאני ראיתי אותה בפעם הראשונה, וכמובן את דבורה, בדיוק עכשיו 50 שנה. למה היית ביום הולדת 10? הייתי בן, לא, הייתי בן 20, והיא הייתה בת 9 או 10, כן, הלכה בבית עם מכנסיים קצרים. הוא לא יכול. יחסי התקבלות. אוהבים, מתי? אבל אז באותה תקופה אני מדברת, עכשיו אוהבים אותו כאיש. עזבי ילד. אני כסבתא רבא ולי עין הרע לתשעה, אני יכולה להגיד את זה. בראבו, בראבו. בראבו. חבר'ה, מה שעשינו עד עכשיו זה היה... הקדמה. עכשיו הרגעים החשובים מה שהעמותה כתבה זה לא. המשורר של הפורוש. שוש, אני מתנצל, אבל הפעם אני אוריד אתכם קצת לקרקע. צריך להיות רציני בחיים, באמת. לי אני מסכימה. במיוחד לאמא, לגברת הזאת. מאיזה גיל זה מתחיל? טוב, באמת, בואו נהיה רציניים, ואחרי זה, הלצות אחרי זה, אני אבקש. שושי, החזנית בשירות הרוק. כשניסן מבקש לנעול את שעריו, מותיר את ימי החג החולפים עם שאריות שמחה המשתרכות מאחור. על הפרק בחדשות היום עולים שמות כמו בלנשון, מקרון או פיון. אצלך בראש זה ודאי מזכיר את הקרפיון מהגפילטע פיש של החג, על אופן. היום נשכנע את השמחה שכמעט קילינו בפסח לחזור למוטב ביתר שאת ולמלא את היום בעליזות מחודשת לרגל יום ייסודך.
כבר עם הגיעך למקהלה, היית חזנית בשלה. כישרונך החל להבשיל עוד מילדותך, לאט ובהתמדה. את טבילת האש האמהית הראשונה מימשת עם הבן הווירטואלי, אפרים, המוכר בקהילות ישראל. היה זה בחתונתו של המנצח מרדכי סובול. שימשת כשוליית חזן לאביך ז"ל, החזן הצבאי הראשי דאז, שהיה המנטור הטבעי שלך. מאותו אירוע, הבן יקיר לי אפרים לא מש משירתך ומבוצע בכל הזדמנות לבקשת הקהל. משיצאת אל האור, הוכתרת באופן לא רשמי כחזנית הראשונה בארץ האבות מאז יציאת מצרים. ייתכן כי ינקת השראה מהמשוררת המהוללת ופורצת הדרך, הלא היא מרים לבית עמרם ויוכבד, שהושפעה רבות מנפלאות האל וביצועיו של אחיה בביקוע ים סוף. זכורה הופעתה הבלתי נשכחת בשירת הים, גם כנושאת דגלן של הפמיניסטיות הראשונות. ואיך נכנס הרוק לענייננו, תשאלו? שלא לציטוט, זה היה הצד האפל במשפחת כרמל. כשהורייך הדתיים שהו בשירות המדינה בקנדה, הם נהגו להתגנב בחשאי לפסטיבלים שנערכו סמוך לטורונטו. לכבוד מלך הרוק, אז אמר, You are the lonely. נפלאתי, זה לא היה בתוכנית. אגב, השי שקיבלתי מהורתך בדמותו של אלוויס, מציץ מדי יום אליי מעל דלת המקרר. התמהיל של דת וחיבור להוויית החיים הכללית נתנו אותותם בבגרותך, ויצרו את הדימוי שיש לך בעיניי, אישה גזעית ולבבית. סיפורך מתחיל עם לידתך בכפר סבא בתקופה שלווה יחסית בתולדות היישוב. את צעדי ההליכה הראשונים עשית כבר בעיר הגנים. וכשלמדת להגות אבא, אמא, כבר עברה המשפחה לעיר החוף בת ים העליזה. בתום מסלול לימודייך גויסת לשירות לאומי ועשית חיל במחלקה האורתופדית בתל השומר תחת ידיו האמונות של דוקטור אנגל הידוע. פשוט זיכרון אישי. רגע, תביא לי את זה אחר כך שתביא את כל הדברים האלה. כמקובל באותה תקופה, ניסית מיד לאחר שחרורך והקמת משפחה בישראל. כשאני מנסה לעכל את הלוך הרוחות, לא מתיישבת אצלי העובדה שאישה כמוך, עם רוח נעורים וסקרנות של ילדה, כבר אימא לשלושה בוגרים מייצור עצמי. לא מבינה. יקי, אסף ושירלי, שהביאו במזל טוב 6 נכדים מקסימים. עם כל האהבה לאתי אחותך ומשפחתך המורחבת, הבחנתי בקשר מיוחד ואמיץ עם אמא דבורה. תוך כדי שיחה עימה, חשתי בריגוש אנרגטי כל אימת שדיברנו עלייך. ופינה מיוחדת לצלם השמחות, הלא הוא רפי, שהפך לחלק מחבורת השקמים. מעתה אולי ישרת אצלנו על תקן כפול, גם כתגבור לבאסים וגם כנהג המקהלה בהופעותיה. כן ירבו. על האוטובוס כמובן. מוזר כי למרות משך הזמן שאנחנו מכירים, קשה להצביע על מאפיינים בולטים בך. מלבד השירה, את מקרינה תחושה של קרבה והזדהות עם בני שיחך, אך גם ריחוק אלגנטי ומעט מופנמות. פרק מיוחד בחייך הוא הטיפול בילדים שגורלם לא שפר. על כך אני חש הערכה רבה אלייך, ובטוח כי מקומך מובטח במחלקה הראשונה של העולם הבא. בעוד 60 שנה. יישר כוח, יום הולדת שמח. איזה תחקירה. עכשיו
האמא. מותר לאמא להגיד ככה. רגע זה, אל תתביישי. לא, מה להגיד? לריבונו של עולם, תודה על מה שנתת. תודה שאת העולם בראת אותנו בינינו, בין כולם. ושייתן עוד. עכשיו אני, בעזרת השם, מבקשים, רק לבקש. עכשיו לשושי האהובה שלי, הבכורה, כרגע, מאחלת לך בריאות, נחת מילדייך, מנכדייך, מכל מה שיש לך יקר בעולם הזה, אפילו ממני. שיהיה לך הרבה נחת, מאחותך המקסימה, ולא ידעתי עד עכשיו שהיא גם קומפוזיטורית. כן. מאחלת לך ולי, אני כבר לא ילדה וגם לא בת 16, ואני רוצה עוד שהשם יעזור לכולם ולי ביניהם לזכות רק לשלום, לבריאות ולנחת מילדיי, מנכדיי ומניניי. וזה הרבה מאוד, אבל אני מקווה ששומע אותי. שומע.
אחרת. חבר'ה, תשמעו לאחת המרות עכשיו מתחילים החיים. נכון? לא חזק מדי ולא... מי יותר? זה מיין. חיים, הרבה בריאות. יאללה פולו תשאירי. ועכשיו להרגיש שהכל מתחיל. עכשיו מותר לך הכל. זה הגיל שאפשר להתחיל, מה? האמת שלא נעים לי להגיד לכם, אני התחלתי כבר מזמן. אמא, מדוע הקיץ חלף? למה נושרים העלים? אמא, כיצד זה סובל העולם? איך נולדים ילדים? אמא, מדוע זה יש מלחמות? למה רבים בני אדם? אמא, מדוע שותק אלוהים ולא עוצר באדם? אמא, אמא, חכי לי חזק ולעולם לא ייבדל. אמא, אותך אהבתי מכל, אמא, אשיר I need them more than ever now. My Shemamet, I'd love to kiss her wrinkled brow. I'd love to hold her hand once more, as in days gone by, and ask her to forgive me for things I didn't make her cry. How few were her pleasures. She'd never cared for fashion styles. Her beauty, her treasures, she found them in her baby smile. Oh, I know that I owe what I have today to the dear little lady who's gone away, to that wonderful Ida Mine in Wasser, in Feuer. Wat sich leuchten vor ihr Kind, wir holten das Daje, sonst wird gewähnt die Reste sie.
שירלי, בואי לשיר לנו גם. כן, לכבוד יום הולדת שלי. כל האור מזמן הלך לו, אל תלכי פתאום גם את. בואי אמא, בואי אמא, בואי שבי איתי מעט. בואי אמא, בואי אמא, בואי שבי איתי מעט. בעצים מכה רוח וידייך כה חמות. אל תלכי, ספרי לי אמא, איך באים החלומות. ספרי לי אמא, איך באים החלומות. אם פתאום מלאך יופיע אל חדרי, יבוא מלאך. בואי אמא, בואי אמא, ותראי אותו גם את. בואי אמא, בואי אמא, ותראי אותו גם את. לא איני פוחד בחושך, ואיני רועד בכלל. בואי אמא, בואי אמא, שבי איתי עד שאגדל. בואי אמא, בואי אמא, שבי איתי עד שאגדל. שירלי, קבעת המקהלה.